רואה בין העולמות, איתי צירי הר זהב, כל יום שני בשעה 20:00 בערוץ הרדיו Best Life. ערב טוב, ערב טוב ליום שני שאין שני לו, לתוכנית השבועית של רואה בין העולמות של צירי הר זהב. אני אניטה ונתי, שלום נתי, ערב טוב. אהלן, ערב טוב, אניטה. גם צירי פה, לא לדאוג, היא בינתיים אנחנו שמות אותה בהולד, עד שנחליט להכניס אותה לתוך השידור. מה נשמע, נתי? סבבה. כן? מי שלא ראה את הפנים של צירי, לא ראה אושר מימיו. זה אושר נראה? אז בוא נגיד אושר, מה אכפת? אנחנו עכשיו אמורות. אמורות. ואומרות? אומרות. ואומרות מה? מה אומרות? לא יודעת, אמרת לי שנגמר לך שבוע היום. וצירי אמרה, ורק יום שני היום. נכון, כי הכל נורא מתוכנן ומתוקתק, וזה שבוע, זה תקופת הבאלי. וואלה. וואלה. באלי באינדונזיה? לא. באלי באינדונזיה אומרים לילדים קטנים. זה שמעתי יום לראשונה, מגניב. באלי זה אי באינדונזיה. לא, אני יודעת, אני הייתי שם במקרה גם. וואלה. חודש ימים, ככה בבאלי. צירי, מה העניינים? ערב טוב, ערב טוב. רואה בין העולמות. בטח, אל תדאגי. לי אמרו היום תגיע, בא לנו משהו אחר, ואני אומרת אוקיי, יש ניסיון, שלום לכולם, שלום לכל המאזינות, מאזינים, לכל כל הנאמנים לתוכנית הזו, ולמי שמקשיב, יקשיב אחר כך לשידור חוזר. לא, זה לא טעות. יש לי שתיים פה, נתי ואניטה, שבא לנו כולנו לעשות משהו אחר. ואני אמרתי, אוקיי, יש משהו אחר, זאת אומרת, קבלי. אז אני יושבת פה, על הכיסא, אגב, הכי נמוך. אני על הכיסא הנמוך. בלי ידיות. בלי ידיות. כמו השגריר, שלא מזכירים את שמו. לא, וכן, נו, אנחנו לא ניכנס לפה. היום אנחנו לא מזכירים אף שם. אף שם. לא שמפורסמים ולא של שגרירים. וכן, הייתה לי בחירה, נתעלם, תסלחי לי, כן? והייתה לי בחירה. יש שלושה כיסאות כאן. כן? כן. בחרתי לשבת בכל זאת על הנמוך. לא, שאלת קודם מי יושב על הנמוך, ואז אמרת אני. כן, כן. הגעתי עם כולם. עם כל החבר'ה, הגיעו איתך החבר'ה? איתי, כן, ואנחנו כבר התחלנו, חברים, כבר התחלנו. אני נותנת לכם את המיקרופון, אני אתפרץ מתי שיבוא לי. אני דווקא... התפרצו לי. אני דווקא רוצה... עכשיו על זה. אתם לא מבינים מה הולך כאן בעולבן, זה לא מבינים. אני דווקא היום רוצה להעלות נושאים... הקטנים שמעצבנים אותנו ביום יום. הטלפון... וגם מלמדים אותם. לא יודע. היא ביקשה להכניס אנרגיה. בסדר. אז הם מלמדים אותם. זה התפקיד שלך. אני עושה את תפקידי. אני עושה את תפקידי? כן. אז תעלי לייק. לייק. כן. היום אני במשרד. מתקשרים אליי מאיזשהו תיאטרון, שפעם היה לי מנוי שם. ואכן נאלצתי בכוח ללכת לכל ההצגות, שלדעתי אפילו בשתי ההצגות יצאתי באמצע. שנדיר, אני לעולם לא יוצאת באמצע. וממשיכים ומתקשרים אליי כבר כמה שנים שאני אמשיך לעשות את המנוי. והסברת להם, חבר'ה, תוציאו אותי מהרשימות. אז היא אומרת לי, את יודעת, אני לא יכולה, זה לא ממוחשב. אמרתי, אז מה, זה הופך אותי לבעיה שלי? שאתם מתקשרים אליי כל חודש. מה עושים? יש לך פתרון, נעתי. תדעת, את אומרת לא ממוחשב, לא ממוחשב, ואני מיד נזכרת בכמויות שיחות הטלפון, בשעות, לא שעות, של עמותה, שאני לא אזכיר את שמה, כי בכל זאת הם אמורים. עכשיו, אם תשימי לב, העמותות זה עזרה לקשיש, ועזר מזה, והכל עזר, וכולם מתקשרים ושאת מבקשת להוציא, כולם לא ממוחשבים. וכולם גם אחר כך ברשימות בעיתון, אני רואה שמרוויחים הרבה מאוד כסף. המנכלים. המנכלים. נכון. בסדר. עכשיו הם מתקשרים, ואני חיה בבית עם זוגתי, שתחיה, המתוקה, והיא בעברה תרמה. אז הם מתקשרים, שלום, ואומרים את שמה, חיה, ואני חושבת שזה חברים. מה שלומך? פתאום. ועכשיו אני לוקח לי שנייה להגיד כל בסדר, ואז הם מתחילים, עזרת לנו מאוד. אני אגיד לך מה אני עושה. אני לימדתי את עצמי מאוד בנימוס להגיד
לא תודה לפני שהם, אבל למה? ואז מתחיל, אבל למה? ואני אומרת ככה. אז אני אומרת, לא מתאים. וכשזה מגיע לחברה שאני כן אזכיר את שמה, שקוראים לה סופר דיל, משהו עם נקודות של כרטיס אשראי, בפעם הקודמת... נקודות לדעתי. אין. גם אין שום הסדר עם, עם חנויות סופר שמעבירות מידע. אין, כאילו אני עושה עכשיו עם העין. בדיוק, אני עושה פרצופים. ואז היא אומרת לי, אבל יש לך נקודות, ואת תפסידי אותם. זאת אומרת, זכית גם. לבשה, זכית. ואחר כך, אחרי שאני אומרת לא, אז את תפסידי, והיא לובשת חליפת איומים. ואני באיזשהו שלב אמרתי לה, אני ממש מבקשת ממך בצורה... ברורה וחד משמעית, להפסיק להתקשר אינה. מה היא אמרה לי? אנחנו לא ממוחשבים. לא. אמרה לי, לכי את גם כן, ונתקע את הטלפון. כן, צירי. כן. צירי, כן. צירי רוצה להצטרף. זה הזמן שלך, באתי. אני יכולה. כן. כן, לא, כי מה שבאמת גמר אותי זה המשפט, ואני ככה נוסקת לי במקומות ומסתכלת עליכם, ואתם מדברות, וטלפונים כאלה מעלים המון כעס. יש לנו הילה? יש לכם כמה. כן, איזה? כמה? יש לכם כמה עם טסות עכשיו. עם מה? טסות. טסות? כן. תסבירי לה אחר כך שיבוא השיר, מה זה בסדר. אוקיי. והכעס הזה שעולה לנו בטלפונים כאלה, ואגב תשובה כמו ש... אני עושה כמו הכלב על הדשבורד עם טסות, עלה לי. תשובה כן. כמו שהגברת ענתה בצד השני של הקו, תגובה שבעצם, אני לא חושבת שהיא יצרה כעס, כן? הסיטואציה יצרה כעס לצד השני, הטלפון שאתם קיבלתם יצר אצלכם כעס, נכון עניתה, נכון עניתי? כעסתם. אני כבר משהו שאת לבשת את חליפת, איך קראת לזה? חליפת האיומים. האיומים, נו, מפחיד, משהו מכעיס כזה. אני אומרת, חכי, תתקשר פעם הבאה. אז זהו, אז מה זה האנרגיה הזו, חברים? כאילו לא, קודם כל... חכי, חכי. כן, מה זה האנרגיה הזו? אני רוצה לעבור... כל הטלפונים האלה, בקיצור ולעניין, בתור אחת שגם על בשרי עברתי על לשבת במוקד ולענות לטלפונים ולשמוע קשת רחבה של תגובות של תגובות של אנשים שמגיבים לטלפונים, לא עשיתי מחירות אלא קיבלתי טלפונים, מלמד גם מאוד, מלמד איך להגיב, איך אפילו להעביר במשפט, אפילו במילה, את הצד הזה שלי לצד השני. כמובן שכל עולם התרומות וכל עולם המחירות הוא עולם שיש לו דרישות משלו. נכון, ואפשר גם לרגע, אני לרגע נכנסתי, כי אני פעם התעסקתי כן עם מחירות, ועבדתי במקום, לא אזכיר את שמו. היום אנחנו לא מזכירים שמות, לא של שגרים ולא של מפורסמים. והתקשר אליי מישהו, 8:30 בבוקר, הטלפון הראשון, אני אז עוד ישנתי סיגריות, קפה, חזרתי, התיישבתי במקום, בבוטקה, אני מרימה את הטלפון, והוא נכנע, והוא צורח, לא שמעתי, רקתי את הטלפון, לא שמעתי צרחות, נתתי לו לצורח, ואז אמרתי לו, מר, מה אני יכולה לעשות הבוקר שתחייך? כמו בלון שיצא לו כל האוויר, אמר לי, וואלה, אני לא יודע, אבל... ופתאום זה נעלם. השתנה. והמנכ״ל שלי הקליט את השיחה הזאת, יש כזה שיחות מוקלטות. וככה התחילה כל, ככה התחילה מפגש בוקר. סתם יצא לי ככה, לא יודעת, בא לי. במצב רוח שלי בא לי ככה להגיד. רואי, יש לנו שיר? כן, יש לנו שיר. אני יודעת, מעבירה אותנו לשיר. ראית את בלבלתי? ראית, בא לי, שיר. סוף הלילה הארוך ביותר בעולם, אשים את ראשי בגומך המוכרת, שם בין הכתף לצווארך המושלם, חלקת אלוהים מסתתרת, תהיה שם שמיכה בריח אהבה, יהיו זיכרונות שטופי זעם, יהיה שם גם אני ריקה ועצובה,
אשת שתאהב אותי כמו אף פעם. הלילה הארוך ביותר בעולם אשמע את פעימות ליבך המוכרות שם בין הכתף לצווארך המושלם. היו לא פעם פנים אחרות, הייתה שם שמחה בריח אהבה, היו זיכרונות שטופי זעם. עכשיו יש אותך צובה, מבקשת שאוהב אותך כמו אף פעם. שנקרא כמו אף פעם, זאת ורד פיקר עם מוש בן ארי. אתם לא תאמינו, אמרנו, זה ההתערבבות הזו של אנרגיות. נעתי, איזה חיוכים הולכים פה באולפן, פשוט מדהים, נכון? לא, זה אמרת לי בצהריים, מזוי. כל הערב הזה, התחיל מזה שאנחנו דיברנו בכלל על אירוע אחר, כן. ופתאום את אומרת לי, אני הייתה אומרת שתבואי לתוכנית. מצועקת מהחדר, בא לה. ואני ככה אומרת, רגע, מה התוכנית? והייתה בכלל אמורה להיות לי פגישה היום, ופתאום אני, והיא אומרת, יהיה בלגן. וכתבתי, אמרתי, פתאום בא לי בלגן, שלחתי לך וואטסאפ, בא לי בלגן, והנה אנחנו יושבות פה, ובדרך אנחנו מדברות על ורד פיקר, הנשמה המתוקה, חברתי האהובה, שהקליטה עבורי בשותפות עם זוגתי המהממת, שיר ליום הולדת 50, ואני מזכירה את השיר, ואני חושבת על ורד, ובהפתעה גמורה. ואפרופו, אני לא באתי ליום הולדת שלך, כי הייתי בהצגה. וזה לא מתואר. בבקשה, היא הייתה בהצגה של אסתרתי, את רואה? כן. בבקשה. חיבורים אמרנו. כן, ואנרגיות. ורועי שוחט, שאמון על כל הבסט לייף הזה, על התוכנית שאנחנו נמצאים בתוכה, רועי... שיר בהפתעה. שיר בהפתעה. אני אמרתי לו, רועי, תבחר שירים. אנחנו מגיעות לכאן. ומעבירות, מועברות לשיר ושומעות את ורד פיקר. ואני... וחיפשנו סיפור להיום? הנה, בבקשה. הנה, מישהו מסדר. תראי, פחדת שלא תהיינה אנרגיות. בבקשה. בדיוק. האנרגיות תמיד כאן. אני רוצה להגיד לכם, אני התחלתי להיות פריקית של סדרות טלוויזיה. את בעניין? לא, אני כולי נפחתי קשב, כן. את לא בעניין? אני בעניין של סדרות מוזיקה, אני רואה כל ה... כל האקסים, פקטורים, בכוכב נולד כאלה. הבנתי.
טוב, אנחנו לא מדברים היום על הדברים. לא, אנחנו לא מדברים, לא. לא, אני צוחקת. מפולפלים אנחנו לא. אני פשוט ראיתי סדרה שנקראת משהו עם שורות. לשבור את השורות? שובר שורות. שובר שורות, באנגלית זה breaking bad. breaking bad? כאילו רע? אז עזבי עכשיו את הפירוש. לא, אני רוצה לדעת, אם אתם התמכרתם לסדרות, זה בטח טוב, כי אתם לא מתמכרות לסדרות. א', כן, מתמכרת. אני מהמתמכרות לסדרות. אל תכלילי, אין הכללות. לא, תוכנית על הרבה סמים, על שמייצרים סוג מסוים של סם, ופשוט רגשתי שאם אני לא רואה את הפרק היומי שלי, הז'ננה עולה לי, בדיוק. חבשתם לא רואים בה. מה, תתארי מה נתי עושה. נתי עושה איזשהו... שתי אצבעות. כן. אמצעיות. על מפרק יד השנייה בתנועות תפיחה קלות. שזה אומר, תזריקו לי את הסם היומי שלי. ושעה, יפה שעה אחת קודם. בדיוק. יפה, מה? אז זהו, וראיתי, והגעתי לסיום, ואני מחפשת לי איזו סדרה חדשה לראות... מי שיש לו סדרה להמליץ לאניטה, מוזמן להתקשר לאולפן. וגם, הלכה לי סדרה לאיבוד. אני מודיעה, בזאת שאני פותחת חיפושים אחר הסדרה... מדור חיפוש סדרות. של תרזה... קפוטו. תרזה קפוטו, המדיום. לימו לי את הסדרה הזו, היא פשוט התפוגגה כמו ענן, וכי המכשיר מקליט לבד מוצא אותה בכל ערוץ אפשרי, והיא נעלמה לי, אני מנסה לשדר לה, תחזרי. זאת מדיום מדהימה, זה נקרא המדיום מלונג איילנד, שמה תרזה קפוטו. מי ששמע, אז בוא נפעיל אנרגיות. אז אני רוצה לבקש מכל תחנות הטלוויזיה האפשריות, תחזירו בבקשה לסדרה. אלה שאילו לנו את המחיר? כן, ובבקשה, זה מדהים. אל תתחילי איתי עם חברות כבלים. לא, אנחנו לא נתחיל. לא נתחיל. לא, אנחנו לא מתחילים. ולא עם חברות סלולריות גם. לא מתחילים. אין לנו. אז אני מבקשת, זאת אומרת, אני אפקס אתכם, אתם ממש, בכלל לא, אין פוקוס היום. פוקוס ואין. למה? תראי מה קרה. הוא שם שיר של ורד פיקר בהפתעה, זה לא פוקוס. זה שאני יושבת על כיסא הנמוך, לא אומר שאתם יכולות לצעוק עליי. חבל שאפשר להעביר מבט. ובסופו של דבר, את אמרת שלא מדברים על הזמרים שיהיו בתוכנית, וראי, אי אפשר... זה חזק, זה אנרגיה חזק. לתכנן מראש, בדיוק, בדיוק. אבל אני רוצה לחזור, נתי, מה הדברים המעצבנים ככה ביום יום, ככה, שמוצאים אותך מהדעת? אותי? כן. אצלי זה כבר דברים... צירי, אני יודעת, זה כמעט הכל, מרגע שקמה בבוקר. הכל מוציא אותי מהדעת. אני יכולה לשתף אתכם במשהו, אבל רגע רציני. אתמול ראיתי את התוכנית בלייב, הכוכב הבא. לא מדברים, רגע. אנחנו החלטנו מראש לא לראות. בסדר. אנחנו כן, כי... בסדר, גם שופטת בתוכנית, אז בכלל חייבים. בכל מקרה, שמעתי ככה במהלך היום, שיש תוכנית בערוץ 10 על זוג שרוצה מאוד להביא ילד ועל הפונדקאות בישראל, שלא ניתנת לכל המגזרים. ואני יכולה להגיד שהעוולות האלה, לא, לאו דווקא קשור, בכלל, אותי מרגיז נורא. יחס לאנשים עם צרכים מיוחדים שאני עובדת איתם, יחס לקשישים, יחס לבעלי חיים, זה מרגיז אותי. זה חוסר יחס. חוסר יחס, או לא, גם יחס של זלזול, התעללות, חוסר כבוד, חוסר, זה מאוד מעציב ומרגיז אותי ומכעיס אותי. זה אני מסכימה. אני מסכימה איתך. אבל הייתי רוצה למקד אותך על דברים ככה... קטנים? כן, אלה שמעצבנים אותנו. השקית חלב שתמיד מנסים, או את הקרטון חלב שמנסים לפתוח, והוא משפריץ לכל הכיוונים. שקית חלב? כן. כבר כמעט ו... יש, תתפלא. יש הרבה אנשים שקונים שקיות חלש. ואת באה למזוג לקוס, ואז היא נמזג לקוס השנייה. משהו כאלה. או לשייש. או לשייש. ואז לא בוכים על חלב שנשפח. ואני רק רוצה להגיד לכם שסטטוס... זה כאלה שלא מלמדים אותם לא לבכות על חלב שנשפח, קונים שקית. בדיוק. נתי, אם את לא תדברי למיקרופון, אני לא אשמע אותך.
דברי למיקרופון. חת, חת, חת. לא, אתם לא צריכות לספור. אגב, סטטוס לגבי העניין הזה? סטטוס? הסטטוס שהעליתי אתמול נדמה לי, היה בואו נסתכל יותר על קנקנינו, ופחות על קנקנם של אחרים. ופחות על קנקנם של אחרים. תראה, עלייך נדבקתי למקרר עם התמונה שלך מאתמול או מהיום, מה זה היה? מי שלא ראה, זה אח, איזה חיוך, עשית לי על הסובך על הבוקר. תתחברו לדף העסקי שלי, התקבלו כל מיני תמונות מדהימות של גיסי, אילן שחם, שמצלם בצורה מדהימה, ופשוט גורם לי דרך התמונות שלו לעלות סטטוסים, גורם לי להבין, להתמקד. הנה, זה למשל גורם לה להתגבר על הקטנים המעצבנים, שהיא קמה איתה מהבוקר. כן, כן, נכון? לגמרי. יש קטנים מעצבנים, או הנה יש לי לינק, יש הרבה קטנים מעצבנים. למשל, רעשים פתאום באמצע, רעשים. יש לי שכנים, אני לא יודעת מה קרה. מי השעה 10, מתחילות הדפיקות עם הפטיש, עם המקדחה, להזיז רעיתיים. אז מה זה עושה לך? מעצבן אותי, בא לי לקחת את המטטה ופשוט לדפוק להם למעלה, אבל אני יודעת שאני אעשה לי חור ואז לא יהיה מי שיצבע לי את התקרה. בא לי זה אי בנטון, במקרה הזה זה בא לי אי בנטון. מה אני עושה? נושמת, מחכה שזה יעבור. כי זה יעבור באיזשהו שלב. ברור, אבל כל יום. אז מראה, מכל דבר אנחנו נתעצבן? באמת, מכל דבר אני נתעצבן? הלכתי היום ברשת ידועה, בקניות, ואני לא אחזור בשום אופן על המילים ששמעתי בשתי נקודות בחנות מעובדים ששלחו את העדה מסוימת חזרה לארץ מסוימת כדי שיגמרו אותם שם, ואני כקונה בחנות הסתובבתי עם העגלה ושמעתי את ה... היה כנראה איזה רחש בחנות, היה להם איזשהו משהו שפשוט גרם לאנשים, לעובדים, לדבר על זה. עכשיו, הם מדברים בעבודה שלהם, הם מדברים בכל... וכשסיפרתי לך את זה, עניתה, ושאלת אותי, למה לא הלכת למנהל להגיד מה ששמעת? כי היו באמת מילים קשות, קשות נורא, שכואבות בבטן לשמוע אותם. אז אמרתי לך, אני בלב שלי שלחתי לו אהבה, והסתכלת עליי, כאילו, את נורמלית. כן, כי כנראה מרוב תרגול, מרוב פרקטיקה, שכששומעים את הדבר, כשאני שומעת את הדבר המעצבן, אני הולכת למקום של אלוהים, או לאלוהימה, בבקשה, תשלחי לבן אדם הזה עכשיו הרבה אהבה, הרבה אהבה ללב, הרבה אהבה לבטן, זה לא קשור אליי, אני יודעת שזה לא קשור אליי, ואני רק רוצה להגיד לכם שעליי זה עובד. זה מזעזע, עד כמה זה היה מזעזע באותו רגע, אבל כשיצאתי אגב מהחנות, אני לא זכרתי את זה. וכן, יכול להיות שהייתי צריכה לעשות משהו. יכול להיות. זכרת שלא, וזה בסדר. כן. אתם רוצות עוד שיר? תלוי מה. תלוי מה. בוא נתן לו, אני בטוחה שתהיה לנו עוד הפתעה. רואי, יש לך עוד שיר בשבילנו? זה קוטי חי, תקופה ארוכה זה, זה קוטי חי. עד שחשבתי שבלי זה אי אפשר, ברור שאפשר, כנל גם בלעדיי. גבעולים של סוכר, לוטוס מתוק והעשב אמר. עד שטעמתי כל פרי אסור עליי, עד שחשבתי שבלי זה אי אפשר. לנסות זה מתאים, זה מחזיק אותי חי. לאחוז בחיים זה גדול עליי. לנסות זה מתאים, זה מחזיק אותי חי. הקרבה לאחת מסוגל בסופו של דבר כל מה שצריך
זו רק אהבה שתחזיק אותי חי. צריך אהבה שתחזיק אותי חי. אני יודע שבלי זה אי אפשר, ברור שאפשר כנל גם בלעדיי. להבין זה גדול עליי, לנסות זה מתאים, זה מחזיק אותי חי. לאחוז בחיים זה גדול עליי, לנסות זה מתאים, זה מחזיק אותי חי. לאחוז בחיים וצרות על אותו ענת תלוי, זה שמחזיק אותי חי, נאחז בחיים. להבין זה גדול עליי, לנסות זה מתאים, זה מחזיק אותי חי. לאחוז בחיים זה גדול עליי, לנסות זה מתאים, זה מחזיק אותי חי. לאחוז בחיים זה מחזיק אותי, זה מחזיק אותי בחיים. שמענו את דני גלבוע. צירקס, יש לך סיפור? אתם מגלות את כל השמות שלי, את כל הכינויים. כן, מה? יש לך סיפור? רוצים סיפור? רוצים? זוכרת נעתי? אתם רוצים סיפור? זה היה סיפור של חורף, לא יותר. בשלוש תוכניות כבר האחרונות, ככה אנחנו מנסות לעשות איזושהי פינה. פינה של להיזכר בסשנים שאני עוברת, עברתי, ואני מודיעה ומודה שהרבה מאוד פעמים, ברוב המקרים, אני בעצם לא זוכרת את מה שעבר עליי, אם זה סשנים פרטיים או סשנים קבוצתיים. אני מנסה לדלות ככה מהזיכרון, וקפצה לי איזה גברת, אישה מדהימה, רק כך יצא לי לפגוש אותה משהו כמו פעמיים שלוש, את הערב הזה שאני עכשיו מנסה לעלות, כמובן, אין פרטים מזהים, זה היה ערב קבוצתי, ערב של תקשור, תקשור עם נשמות, תקשור לחיבור, לאנרגיות, בקבוצה, הייתה קבוצה אז יחסית גדולה, היו משהו כמו 30 איש, ובמהלך העברת אינפורמציה, אישורים, הגיע בעלה שעבר, הכינוי שלי לנפטר זה עבר לצד השני. התחילו להגיע סימנים מזהים. במהלך הסימנים מזהים היא הצביעה ואמרה שהיא מרגישה שאני מדברת אליה, וכמובן כל הפנייה עברה להיות פנייה אישית אליה, והרגשתי שאני מובלת בתוך הבית, לתאר את הבית, סימנים, קיבלתי אישורים ממנה, והובלתי בצורה מאוד מעניינת לתריס בסלון. היא בטח לא נקטעה אותו. תריס בסלון, את רוצה לצחוק? זה לא רק עניין שהיא לא היה שם נקי, הוביל אותי לצד מסוים בתריס בחלון, טריס בסלון, להסתכל למעלה, להראות לה את השלבים, והאישה פשוט נקראה מצחוק. מה הסתבר? שהתקלקל. אממה, לא סדרה עדיין. הסתבר שכל הסימנים האלה מגיעים כי אותה נשמה אהובה, הוא היה מאוד פדנט, והיה מאוד אכפת לו.
ואני מוצאת עצמי בסיטואציה, תבינו, המוח שלי זה כמו דולפין ישן, אני רק יודעת איפה אני נמצאת, אבל לא ממש, וזורמת עם כל האנרגיה שמגיעה, והאישה נקראה מצחוק, לא, זה סיטואציה, שאם אנחנו כבר מחזירים את המילה הזוי, היא לא קיימת שם, זה משהו שהוא, זה נמצא וזה מצחיק גם, וזה מרגש נורא, וכל המסר הזה היה בשביל שאני כאן, אני רואה, אני נמצא, אני בחיים שלך, לא, את יודעת, לא משתמשים במילים ההם ממש. לא, בצחוק. אבל כן, מאוד מאוד מרגש, זה מה שזכור לי כרגע, זה הסיפור שלי להיום. מעניין מאוד. אני רוצה רגע, חיברת אותי לסיפור שאת סיפרת לי. אוקיי. וביום רביעי הבא יש בר מצווה לילד מאוד יקר לליבי, קוראים לו כליל וליאנו. אבא שלו אסף היה חבר מאוד טוב שלי, וגם את הכרת אותו. כן. והוא נפטר לפני כמעט 3 שנים מסרטן בגיל 44. ועד לפני כמה חודשים התקשרת אליי, והיית מאוד ככה נסערת ונרגשת, ואמרת יש לי מסר בשבילך. והמסר היה מאסף. ועכשיו שסיפרת את זה, פתאום עברה בי צמרמורת כזאת, ואמרתי שאני נורא רוצה לשתף את כל המאזינים שלנו, ולא בסיפור ככה של מישהו, אלא משהו שלי. ואסף היה גם מאוד פדנט, ומאוד מסודר בכל הדברים שקשורים, הוא היה רואה חשבון, או משהו התעסק בחשבונות, והוא מסר לי דרך צירי מסר, שאני אתחיל לחסוך. ועכשיו פתאום שסיפרת את זה, אז אני רוצה להגיד שקודם כל התחלתי, אז הוא שומע. ובכלל, כל העולם הזה שנראה לפעמים לאנשים הזוי, אני יכולה להעיד על עצמי, שעד שלא הכרתי את צירי, זה לעתים היה נראה לי הזוי. והרבה דרכך, גברת שנייה שאין שנייה לה, באמת זה אנקדוטות קטנות, אפרופו דברים קטנים ומעצבנים, אז זה דברים קטנים שפשוט פוגעים, ולי הם נתנו איזושהי הסתכלות אחרת על כל העולם הזה שאת קוראת לו החבר'ה, בא לי לשתף אתכם שיש בי חלק גדול, שכל ההתייחסות שלי למוות, אפילו של אדם, אנשים קרובים וחברים יקרים בטרם עת, זה נתן לי המון הסתכלות אחרת, וכדאי להתחבר למקום הזה, גם אם הוא נראה הזוי. שיש קשר. כן. זה דברים שצירי לא הייתה אמורה לדעת. זה דברים שמישהי שחיברה אותי בפעם הראשונה אמרה לי, הוא שולח לך דרישת שלום וביתה בתחת. ואני אמרתי, טוב, אז הוא אמר. ואז דיברתי עם ויטלי, אשתו המקסימה והמתוקה, והחברה היקרה שלי. והיא הייתה, היא אמרה לי, זה משפט של אסף, ביתה בתחת. וכן, זה מדהים. זה מדהים. זה בדיוק חבר לשיר, אני לא נרגעת מהקטע של השיר, אני גם לא נרגעת מזה שאתמול אני וחיה שיפצנו רדיו, העליתי פוסט לפייסבוק, רדיו, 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 מי חשב ש 48 שעות אחרי, אני אשב פה אתמול, לא? אתמול, שיהיה, היא סופרת 24 קטע, השבוע שלי כבר נגמר, כן, אני כבר ביום שישי, אני כבר בארוחת ערב של יום שישי. כן, אני מלאת סימנים פה, תהיו, אני באיזשהו מקום גם, היא יושבת על הכיסא הנמוך. הנמוך. למי שלא שב. את יכולה עכשיו... ומנצחת עליכם. לחוש... כן. מה? איזשהו חיבור לאחד המאזינים, בלי לדעת, ולהעלות איזשהו משהו, ככה, באופן ספונטני אני אומרת, מתקילה אותך, הנה נראית... לא, זה לא מתקילה. לא, מתקילה אני אומרת, גרשיים... עולה לך משהו? אני לא לפעמים יכולה... דברים עולים לך, ואת אומרת, נכון. למי זה שייך, למי זה שייך. נכון. אבל לא, אני לחלוטין מסתכלת על הדברים האלה בעיניים, לגמרי.
ונמצאת בכאן ועכשיו. לא, אני שואלת. ומה שקורה בחדר כאן ועכשיו, זה באמת אותם תנודות אנרגיות שכל הזמן, אני חשה אותם ברגע שאני נכנסת לחדר. ואגב, לא פשוט לפעמים, לפעמים לא פשוט, להיכנס למקומות סגורים. ככל שהאנרגיה מתפתחת והסנסורים מתחדדים, מוצאת עצמי יותר עם, במרכאות, במרכאות, במצוקות. זה יכול לקרות גם ברכבת. רכבת עמוסה, אוטובוס עמוס, להיכנס ולהרגיש תחושה של עכשיו לצאת מכאן, עכשיו, כי זה, אגב, זה לא קורה גם כל הזמן, זה לא חייב, כי השליטה, שוב, הבחירה בידיים שלי, להגיד לך שכרגע להרגיש מישהו מבחוץ, אני לא מרגישה, אני כן מרגישה מה קורה כאן בחדר, ונתי, נתה לי חיוך ו... כן, אני בדרך כלל גם בנבוכה עדיין, מה אני אעשה? עדיין, תודה לאל, לשמוע גם את הדברים האלה, שאגב, הנה, לא זכרתי את זה בכלל. החזרת אותי להתרגשות הזו, שאני זוכרת, שמעתי וחתכתי סלט. אני זוכרת שעמדתי, יצאתי החוצה ועמדתי בגינה, הלכתי הלוך חזור ופרח, ראיתי שיש ציפור גן עדן פה, אני זוכר, זה בדיוק מדהים, מה שאת אומרת. מדהים, כי אני זוכרת שחתכתי סלט והתחושה הייתה, עכשיו תתקשרי. עכשיו תתקשר. זה היה יום שישי בצהריים. אני מרשה לעצמי להתקשר לחברים שלי כשזה מגיע לזה. פחות מוצאת עצמי מתקשרת לאנשים זרים. בתוכנית הבאה, עכשיו אני יודעת, אני ארשום לי, בתוכנית הבאה בפינה של הזיכרון. לזיכרון, נשמע קצת לא טוב. לא טוב. פינת הנוסטלגיה נהיה. כן. פינת המי זוכרת מה? יאללה. ויש לי סיפור מדהים, מדהים את ה... נו, תתקשרי, נו, תתקשרי. זה תישארו סקרנים. אז מה, אני במתח עכשיו? כן. חלק מאנרגיה זה להישאר במתח גם. זה מעצבן אותך להיות במתח. כן, אני עכשיו. שאומרים לי, יש לי הפתעה בשבילך, עכשיו אני רוצה לדעת מה הפתעה. או שאל תגידי לי בכלל מה הפתעה. לא מכירה את זה? לפעמים אומרים לילדים שהם עכשיו, עכשיו, עכשיו רוצים, ועכשיו אומרים, תנשמו. אומרים למישהו בכלל. אבל את יודעת, היא אמרה קודם מה קורה, אז היא אמרה, אני נושמת. אמרת, אני נושמת, ולא יודעת אם שמת לב, אבל לקחת נשימה. כן, כי נזכרתי באותו רגע, ונשמתי, ואני נשמת, שוב. אז הנה עכשיו תנשמי, עד יום שני הבא. תמשיכי לנשום. בלונדיניות צריכות לזכור, זה אין מה לעשות. אתם רוצות עוד שיר? עכשיו? תלוי, לא. אני רוצה להגיד תודה. אני רגע רוצה להגיד תודה. אפרופו בא לי, נורא בא לי להגיד תודה לכל החברים שלנו. העלינו תמונה של שלושתנו, ככה ברגע של שגעת כזאת, וכל החברים שלנו שולחים ועושים צחוקים, ווואלה, איזה כיף שיש המון חברים. את הסטטוסים עכשיו עולים, וזה נורא חמוד. זה נורא חמוד ונורא כיף. תודה לכם, חברים יקרים שלנו. ומי שעדיין לא מכיר את נתי, ומי שלא מכיר את אניטה, ומי שלא מכיר אותי, אז אתם מוזמנים להתחבר בפייסבוק. נתי אברהם, באנגלית את כותבת את זה, נכון? נתי אברהם, אניטה ויינברגר, באנגלית. ויינברגר. ויינברגר. וצירי הר זהב, בעברית, כמו שזה נשמע, צירי זה שם אמיתי, ויש לי דף עסקי. ככה נולדת? ככה נולדתי. ופייסבוק בדף דף עסקי. ככה נולדת כמו עם האוזניות? ככה נולדתי עם האוזניות, על השם ציפורה רחל, שתי סבתות יקרות שעל שמם אני קרויה. סגרנו מעגל, אפשר להמשיך הלאה. אני רוצה שהבכתם אותי. בא לשיר, יאללה. בא לשיר, שים לשיר, רואי. תכף, כן. לא, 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 איזה שיר בא לך? יש לי... לא יודעת, אולי רואי לו באזנה? לא, בטח. באזנה. אז בוא נשיר לה. יאללה. אני אשיר. הנה שיר. אמא יושבת לידך שמה הרבה שפיצים שיכאב שתתקרב אין לי את הכוח להרחיק אותך ממני וגם לא את האומץ להתאכזב עוד דקה עוד רגע עוד פלירטות עוד קטע מדברים בהבנה
ילדים בכפר, שיחקנו פול עם האחבר, אכלנו במבה בקיוסק בסוף הלילה, הולכת לישון לבד, לישון לבד. הייתה עידית אשל אפונה, שמיד מזכיר לי מרק אפונה. בוא נדבר על חורף. איזה כיף. מי אוהב חורף? אני אוהבת את החורף בארץ. שהוא סטייל של חורף. שהוא רביב של ארצות אחרות. נהדר, פשוט נהדר. הכיף הוא שלא צריך להחליף. לא יודע, פעם גדלתי עם הוריי, היה את הפרוצדורה הזאת להחליף בין בגדי חורף וקיץ ו... לעלות, לעלות. כן, וזה היה, מה זה, נו, היום, או יום שבת, ו... וזה מבזבז לנו את היום, ותחליפו, ותזרקו. היום לא צריך כבר. ממשיכים להתלבש די רגיל, רק שמים ז'קט. את. הרוב, אני חושבת. אני לא. היום הלכתי עם חולצה קצרה. חוץ צירי... לצירי קר כל הזמן. כן, אבל... היא יושבת עכשיו עם סוואצ'ר הפוך. מקפטה חפיסה מקפושון על הפנים, מהצד של ה... לא של החור. מקפטם את המקום. אני איתה ואני ממש מבסוטיות, יש פה 23 מעלות ואנחנו חוגגות. מוכנה להיות איתנו רגע? יופי, תודה לך, באמת. תזבי את הפייסבוק. תזבי את די. גדל. לא, היא דווקא לא הייתה רגע, זה בגלל הגיל אנחנו חם לנו? בגלל הגיל. אולי, לא, תמיד היה לי חם. תמיד? לא, כי אני היום שמתי מדבקות, אמרו לי לשים מדבקות. איפה שם מדבקות? לא אומרים איפה. לא מדברים על זה. אני גם מאוד, צירי, את אוהבת חורף? מאוד. באמת? מאוד. כשאני נולדתי היה חורף, היום זה הפך להיות השרבים. אני ילידת סוף אוקטובר, ובאוקטובר אני זוכרת שבבת מצווה שלי, כשחיכינו לאורחים, אז הצצתי החוצה והיה גשם, זאת אומרת זה היה יום חורפי. ואני זוכרת שנולדתי בחורף, שזה היה במאה הקודמת, ו... היום זה כבר לא חורף, וכל יום שמביא איתו את הטיפה האפור הזה, וכל יום, היום היה יום ברוך גשמים, לא תמיד הגשם היום עשה טוב, הבנתי לפי מה שקראתי, מאוד... לא, בתל אביב הוא תמיד סותם, אין לזה קשר ל... לא, זה לא בתל אביב, הבנתי. זאת אשמת העירייה. טוב, לא מאשימים, אז לא... אנחנו אמרנו שלא מדברים על... לא מאשימים. זה לתוכנית... אני מאשים. היו נזקים של גשמים. חורף אני מאוד אוהבת, זה עושה לי... מה את אוהבת בחורף? מה אני אוהבת בחורף? את האור שהוא מאוד אפרורי כל היום, ולא צריך לקום מהמיטה בבוקר. דווקא יש לי מלא אנרגיות בחורף. כן, בא לי המון דברים, בא לי מאוד יצירתית במטבח עכשיו, כל הנושא הלחמים והמרקים. מרקים, הנה, אפונה, עידית אשל אפונה. כן, כן, אז אני אוהבת חורף. אז אנחנו נחכה לדברים הטובים שתבשלי לנו. כן, בוודאי.
אני גם מאוד אוהבת חורף, הריח זה של הנקי. אז זהו, אני פה אולי, אני לא רוצה תמיד לאכזב, אבל דווקא הגשם הוא מוריד המון המון חלקיקי אבק כשהוא יורד. כן. שמה לב שענית מאוד היום. כן, לא יודעת שהפסים היום אפילו. היא פסים מדברים בו פסים. לא, ממש לא. אני מאוד אופטימית, אבל דווקא הקשמים הראשונים מורידים הרבה מאוד אבק, ותמיד אנשים חושבים, איזה כיף, האוויר נקי, אבל דווקא באותם רגעים, האוויר מאוד מזוהם, מאוד מזוהם. זו רק אשליה. בטוטל. בטוטל. אני אוהבת את הריח. בטוטל. לא בסדר. ואוהבת את החורף ואת הקור ולהתקרבל ולהתלבש. ולפעמים בקיץ בא לי להוריד את האור מרוב שחם לי ודביק לי. זה מעצבן אותי. הנה בבקשה, זה מביא לי את הג'ננה של החלסטרה. מסכימה איתך. מאוד. חום. דבק. שאבא ואמא שלי, שאם הם מקשיבים עכשיו לסידור חי, אבא ואמא, אני מאוד אוהבת אתכם. שלום, מאירה ופיני. ופנחס. אני רוצה להגיד לכם שאותי לימדו שאת עונות השנה לא שונאים. ככה. שונאים? ככה. בטח, כי זה מסלול כזה של טבע. זה טבע וזה... לא, אני לא שונאת. אני אוהבת גם בקיץ את הפירות ואת הכל. ואני אוהבת, לא אוהבת שזה דביק לי ולא זה. וביום שבת היינו בים, כי בא לה. חבר'ה, תעשו מה שבא לכם. כי זה לא חזרה גנרלית פה. תלכו על מה שבא לכם בספונטני, כמו היום. תראו מה יצא מספונטני ובא לי. יצא ספונטני יום שהתחיל בבוקר בתמונה שמי שראה אותה העליתי אותה, נתי נורא הצחקת אותי בתגובה שלך, והתמונה הייתה, אני אתאר לכם אותה עד שתראו אותה, זה ילד, פנים של ילד שדבוקות למקרר שקוף, והדבר הראשון שעלה לי... זה היה מקרר? לא שמתי לב. מקרר שקוף, מקרר שיש בו כל מיני עוגות. וואלה, לא שמתי. והאף שלו והפה שלו דבוקים עם היד הקטנה דבוקה למקרר השקוף הזה, שאור יוצא מתוך המקרר. והמשפט שעלה לי על הבוקר, זה להרגיש את הילדה הזאת שבא לה להדביק את האף למקרר של היקום, ולראות את כל המעדנים שיש שם. זה מה שעושה לי טוב. וגם אם משהו התקשבץ לי בקימה, משהו מאיזה טלפון, מאיזה טלפון או משהו, תזכרו שיש מקרר, במקרר של היקום יש מלא דברים. עכשיו, נתי, כתבתי לך את זה, אני אגיד לך את זה גם בכל. גם עבורנו במקרר הזה של היקום, שיש המון דברים טובים של לבחור, ויכול להיות מלוח, יכול להיות מתוק, יש דברים שהוכנו במיוחד עבורנו. יש לי בהם את... כן? יש לנו, כן, כן. יש לנו בעיה עם התאים. עם התאים, כן. בעיה תאים, הכל תאים לנו. ואנחנו בדקה של הסיום. אני רוצה להודות. נתי אברהם. תודה, נתי. תגידי תודה. תודה תגיד שלום. רבה. ואניטה ויינברגר, תודה על שהייתם. ניטה, תגידי שלום. אני אומרת שלום. ותודה למי שהיה. יום שני, 20:00, רדיו בסט לייף, צירי הר זהב, זאת אני, רואה בין העולמות. אתם מוזמנים להמשיך ולהתחבר. להתראות. לפתוח דלת לעבר, אני מתביישת. עוד קשר שנשבר, אני מתנתקת. לדעת לשקר מול צחוק שמתגבר בין אנשים, אתה שמתקרב נכנס לתוך הלב, אני רק רציתי לעוף. Oh,
פינה חמה כבר לא מסתתרת. נשארתי אחרונה, אני מתקנת. חיבוק שלא מרפא, מגע שמרפא את הפצעים. סולחת לילדה על מה שלא הייתה, ואני שוב חוזרת לעוף אל תוך השקט, לשמוע את הציפור